כמי ששונאת מריבות, אוהבת הרמוניה ורוצה שכולם יחיו בסבבה אחד עם השני, ממש בהתחלה, איך שהשר לוין פרסם את התוכנית שלו וראיתי את התגובה ההיסטרית של חבריי משמאל, נבהלתי, אני מודה. ניסיתי לחשוב איך אפשר לעשות אולי איזושהי התפשרות. אבל מאז כל יום שעובר מוכיח לי שאסור בשום פנים ואופן למצמץ. למה? כי אסור לעשות שיג ושיח תחת איומים. לא תחת איומים וירטואליים ולא תחת איומים אמיתיים. מנהיגי השמאל, כפי שהם מתגלים לנו עכשיו, הם פשוט חבורת בריונים מסוכנת למדינת ישראל. אני לא מדברת רק על הטייס שאמר שנתניהו הוא בן מוות, או על עורך הדין שאמר שהוא השתמש בנשק חי. הבריונות הזאת נמשכת לאורך כל סדרת ההנהגה של המחאה. הנה האלוף אייל בן ראובן ממש מדבר על הפיכה צבאית בריאיון לברל אקרומבי בגלי ישראל. תקשיבו לזה. שאם הרפורמה הזאת תימשך בצורה שבה היא נמשכת כרגע, לא יהיה לנו צבא מילואים. אנשי המילואים מתקשרים אליי בכמויות. אנשים לא ילכו למילואים בגלל שיש רפורמה משפטית? אנשים לא ילכו למילואים בגלל שיש רפורמה כפי שהיא מתנהלת, לא בגלל... אומר, אנשים לא הלכו למילואים בגלל הרפורמה. עכשיו אתם מבינים איך הוא עושה את זה. הוא כאילו אומר, אני לא קורא לזה, אבל זה מה שיקרה. זאת אלימות כבושה ומעונבת, ובעיניי היא פשוט בושה וחרפה. גם בוגי יעלון התחיל להזהיר אותנו שחיילים יחזירו את הדרגות. הם קוראים למרי אזרחי, והם חושבים שבעצם טוב שתהיה פה אלימות. למה? הם כנראה מעדיפים להרוס את הסולידריות החברתית, להרוס את צה"ל, ובלבד ש... לא ישנו את הרכב הוועדה למינוי שופטים, חס וחלילה. זה או כמו שהם רוצים, או שהם יבעירו את המדינה. ואני מצפה מאנשי שמאל שאוהבים את המדינה, לעצור את הטירוף. תצאו למחאה כנגד המנהיגים שלכם, תגידו להם שאתם לא מוכנים לשרוף את הגשרים בינינו, ואל תשתפו פעולה עם המחאה שלוחת הרסן הזאת. ונגיד עוד משהו, כמעט כל מי שדיברתי איתו רגע על מהות הרפורמה והתיקונים מבין שההיסטריה הזאת היא מצב רגשי, והשינויים האלה הם לא קץ הדמוקרטיה, הם אולי קץ השליטה של אליטה מסוימת. אני תמיד אהיה בעד שיח, אבל אני אף פעם לא אהיה מוכנה לדבר כשמוצמד לי אקדח לרקה.